תשאיר לנו את הכובע שלי. יאללה, נראה אותך שר. הכובע שלי 3 פינות. כן? כן. נו תשאיר. 3. פינות. הכובע שלי 3 פינות. הכובע שלי 3 פינות. 3 פינות הכובע שלי לולא היו לו 3 פינות. לא היה זהה. הכובע שלי. נכון. זה כובע? כן. איזה כובע זה? כזה. כובע מה? כן. כמה פינות יש לכובע שלך? אני כמה פינות יש לו? עקצתי 3 אבל 10. 10, בטח. כי הכל. הכל. כן. טוב.